טוב, אני רוצה להכין משהו בלי לשרוף את המטבח, אז בוא נכין פנקקים. טוב, אז באתי לחכם מבינינו, ChatGPT, וכתבתי לו איך מכינים פנקקים. מה עובר על הקול שלי? טוב, אז לקחתי קמח, שפכתי באסתטיות, עכשיו 2 כפות סוכר. האמת, בגלל שזה כפית שמתי יותר. ועכשיו לשבור. כן, שכחתי שצריך גם לשים 2 כפיות שמן. עכשיו נראה לי שזה אמור להיות החלק הכיפי. מה זה? קצת נשרף, מושלם. שורה תחתונה, אל תיתנו לי להיות במטבח.